ארגוני הטרור בעזה ביטלו את הרגיעה שהושגה לטענתם מול המצרים. יום שישי נוסף של הפגנות בגדר, שכלל שיגורי עפיפוני תבערה ונזקים גדולים בצד הישראלי, גרר תגובה ישראלית שהובילה לטענת הפלסטינים למותה של החובשת רזאן רינג'אר. הירי מעזה התחדש. דרך חלל אל-אקצה לקחו אחריות על הירי, כאשר יתר ארגונים חזרו על האמרה כי יש לשמור על המשוואה מול ישראל כהצדקה לירי לעבר יישובי עוטף עזה. هناك معادله جديده في اطار هذه التفاهمات هدوء نقابله كمقاومه بهدوء اي كسب سنقابله كذلك نحن كمقاومه بالرد وبالقصف وبالتالي معادله الدم بالدم والقصف بالقصف هي التي ستحكم المعادله خلال الايام القادمه. למרות העובדה שמי שביצע את הירי היו ארגונים סוררים, ישראל הרואה בחמאס ריבון ברצועה הגיבה בירי לעבר מטרות הארגון. اكثر من 15 هدفا على الاقل فلسطينيا هناك خمس مواقع تتبع لكتائب القسام تم استهدافها بشكل مباشر. الاسلامه بدروم منوتبت على يد ايران ومفوصات على يد ارغون الجهاد الاسلامي تحت ريبونوت حماس بعزا. العودات الهلو لو منعوا من موعظه البيتحون של האום لدخوت كريال لجنوي حماس على يد ارצות הברית كاشر بواشنطن نلצו لاتيل فيتو على הצעה אחרת מטעם קווייט להקים מנגנון הגנה בינלאומי לפלסטינים. Kuwait actually blames Israel for Hamas firing rockets onto a kindergarten playground in Israel. It conveniently ignores the fact that there is not one single Israeli settlement or soldier in Gaza. הערכה היא שהמתיחות בדרום תימשך ברקע מאמציה של ישראל למוסס את האיום מהצפון.